מרדכי אבני, תלמיד כיתה י"א בתיכון ברנקובייס במודיעין, חושש במיוחד לקראת הבגרויות המתקרבות. אני חווה קשיים. זה מתחיל מהתנתקויות במהלך האפליקציה, מהתנגשויות בשיחה, עם כל הכבוד לזה שאפשר להגביל אנשים ולהשתיק. זה מאוד קשה ליצור קשר כשאתה על מסך. כבר כשלושה שבועות שהוא, כמו כל תלמידי ישראל, לומד מהבית מרחוק, אבל מבחינתו זה לא מספיק. זה דבר שהוא מאוד יפה, אבל מסגרת של בית ספר צריכה להיות מסגרת של בית ספר. אי אפשר להביא את תלמיד לאותה תוצאה בדרך הזאת. מצב החירום שקפה עלינו נגיף קורונה הביא את משרד החינוך להקל השנה בבחינות הבגרות. צריך להוביל לתוצאה שבוגרי י"ב, זכאי בגרות, כשהם יגיעו לאקדמיה, לא יגידו להם, אתם דור הקורונה, אתם נבחנים רק במבחן פסיכומטרי, הבגרות שלכם לא רלוונטית. היום פרסם המשרד את לוח הבגרויות המעודכן, לפיו תלמידי ישראל יגשו השנה לחמש בחינות לכל היותר, במקום לשבע בחינות. בנוסף, תקופת הבגרויות תיפרס על פני חמישה שבועות, ותחל בחודש יוני במקום בחודש מאי בימים כתיקונם. כמו כן צומצם חומר הלימוד בעד 30%, ובמשרד החינוך הבטיחו כי תינתן אפשרות בחירה רחבה יותר בשאלות הבגרות. הייתי אמורה להיבחן מתמטיקה, אנגלית, לשון, ספרות ומה עוד? ותושבה. גם להדר מאשדוד, המציאות החדשה מאיימת על ההישגים בבחינות הבגרות. אני די חוששת שאני לא אצליח, כן לא אצליח בבגרויות שיהיו לי בעזרת השם, ואז כאילו יכול לא תהיה לי תותת בגרות. מבחינתה, הלימודים באמצעות זום לא מספיק יעילים. לפעמים ללמוד בזום זה כזה מוציא מריכוז, מריכוז מלא, כי יכול להיות אנחנו כיתה שלמה בתוך הזום, פתאום המורה אומרת משהו, ואז תלמיד זורק משהו, ואז הכל מתערבב. כבר בראשית המשבר הצביע המחקר של הכנסת על כך שלמידה מרחוק עלולה להגביר נשירה של תלמידים בסיכון, אלא שמתברר שהקושי ללמוד מרחוק הוא מנת חלקם של לא מעט תלמידים בישראל, שחוששים מפגיעה בהישגיהם הלימודים בהשפעת נגיף קורונה.